יום של קיץ חם ונעים, אנחנו כאן מקדישים לך שיר ליום הולדתך ה-70, כי אותך אנחנו כה אוהבים. נאחל מכל הלב הרבה שמחה ובלי שום כאב. אמא, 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 אמא אחת ויחידה, סבתא גילה, סבתא גילה, תמיד מקשיבה. אישה יפה הגיעה לעיר ופגשה את אליהו ניר, הקימו בית ומשפחה שבמשך שנים היא טיפחה. 4 ילדים גידלו שאותה תמיד יאהבו, מיכל, מירב, אורית, דוד. אמא, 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 אמא דוד לא נמצא, סבתא גילה, סבתא גילה, לאן מחמיאה. לכולם תמיד את דואגת, והכל לנו נותנת. בכל בוקר ג'וגינג עושה, לא זאת לא סבתא רגילה, פשוט אוהבת, אוהבת נורא, ועל כך נאמר לך תודה. אמא, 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 אמא פולניה יקרה, סבתא גילה, סבתא גילה, נשמה טהורה. צ'ופפה, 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 היי! 10 נכדים לך נולדו, ואותך מעולם לא שיגעו. אמא, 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 אמא מתנות קונה, סבתא גילה, סבתא גילה, פינוקי מרעיפה. תשבטים אוהבת לפתור, ובחורף לנו לסרוג. אין כמוך אחת ויחידה, מתרוצצת בין הערים כדי לראות את כל הנכדים. גילוצ'קה, אשתי היקרה והאהובה, 1000 ברכות לא יכסו את מלוא הערכתי אלייך. אישה בעלת אופי מיוחד, תמיד אוהבת ועוזרת לזולת, דואגת למשפחה, ילדיה ונכדיה. בקיצור, אמא פולניה. שיא לך ברכות ליום הולדתך. אנא תישארי את, מבעלך אלי. מיכל, מירב, אורית, דוד, 3, 4 מיכל, מירב, אורית, דוד, מיכל, מירב, אורית, דוד, יפה. מירב, וואי, מיכל, מירב, אורית, דוד, אמא גילה, אמא גילה. דוד, תישאר רגע, תלו. מיכל, מירב, אורית, דוד, אמא גילה. יואו. אנחנו כאן מקליטים לך שיר. שאול! אדם. תך ה-70. את רוצה שאני אלך הביתה? טוב כזה, מאיה.
פשוט אוהבת, אוהבת נורא. אני לא יכולה גבוה, תפסת את הבן הכי לא טוב לגבוה פה. אז נעשה את הבא. לא, לא את ההתחלה, את הבית הבא. יש עוד בית. אני לא שמעת אותו. נועם, עושה גבוה. יאללה, צלמתי עם זה. פשוט אוהבת, אוהבת נורא. מור! תכניסי את נועם. תשבצים. תשבצים, אוהבת לפתור. טוב. אין כאן. אין כמוך אחת? אני יודע. בית ומשפחה.